השמיים משקיף על הדסים. עליתי לשמיים, רציתי אותך איתי. הייתי בינתיים, הייתי עם עצמי. והשמיים נכנסו לתוך תוכי. פספסתי נימוסים שעשו לנו נכון. תהיתי ועליתי על כל המקומות שעשו בהם להיות. אם אתה רוצה חבר להישאר, חבר אתה חסר, אתה נמר, אתה חופר. כמה זה נכנס לך ללב שאתה אוהב, אתה פשוט אוהב. אוהב את החיים ואת הנוף הטוב הזה של אדמת הגעגוע הקדוש, של אדמת הזעזוע של שביל, ניגון חליל. אפשר לצייר ציור של ציירים, ורוחות נושבות מעיפות את הגגות של הבתים. כמה זה נכנס לך ללב שאתה אוהב, אתה פשוט אוהב. אוהב את החיים ואת הנוף הטוב הזה של אדמת הגעגוע הקדוש, של אדמת הזעזוע הנדוש. כמה זה נכנס לך ללב שאתה אוהב, אתה פשוט אוהב. אוהב את החיים ואת הנוף הטוב הזה של אדמת הזעזוע הקדוש, של אדמת געגוע הנדוש, של אדמת הזעזוע הקדוש, של אדמת הגעגוע הנדוש. מגדל המים משקיף על הדסים. עליתי לשמיים, רציתי אותך איתי.
שתגידי לי מה מספרים לך שם עליי. האם הם כאלה או שהם סתם שונאים יהודים? ותגידי לי מה מספרים שם מעבר לים. אני קרוב כל כך לקצה עד אפס מעשה. חבר קרוב אמר לי שגעגוע לי, שנביא שיר במקום שהוא תקוע. יכול אני לנסוע? כן כן, זה נכון, זה היגיון, זה מלכותי. להיות שפל, להתבטל לפני האינסופי. איזה שקט, רק מכוניות זורמות למטה בכביש. אני ציפור, אני מלאך, אני יצור, אני הכביש. תל אביב, ירושלים, אז זה כבר מזמן לא כאן, לא כאן. מעבר למילים רוצים תמונות על מסכים. בוב דילן, מלובביץ', הרב קוק או אלף שיגועים. כן, זה כך, אז אל תשכח שבשנים האחרונות אתה צרחת שכולם נובחים כמו בני יונות. תגידי לי מה מספרים לך שם עליי. את איתי, את איתי, את איתי, עם כולם. ותגידי לי מה מספרים שם מעבר הים. תל אביב, ירושלים, עזה כבר מזמן לא כאן. איזה שקט, רק מכוניות זורמות למטה בכביש. אני ציפור, אני מלאך, אני יצור, אני הכביש. תל אביב, ירושלים, עזה כבר מזמן לא כאן, לא כאן, לא כאן. אף עד מאוחר,
הכרה של היגיון של תכריכים. מה כבר לא דובר, העיקר כבר נעקר, והשורש העצוב הזה כואב בי. מה כבר לא דובר, העיקר כבר נעקר, מפלצת העצמות שוב מצליפה בי. מפלצת העצבות חומקת אל הצה, משאירה אותי בוכה ומיילב. מפלצת העצבות חומקת אל הצה, משאירה אותי בועט ומקלב. מפרק את האבנים, עומד מהנמלים האבנים, לומד מהנמלים.
רוח בחוץ וכך, ואיפה את בכלל? אהלן, חזרתי. בדרך הלכתי פה רגע, חזרתי, אז הייתה לי זה, יש את השירים האלה שהם שלך, הרי אין לי, בוא נתחיל מהאמצע. נתחיל מהאמצע, יעבור להתחלה, יעבור לסוף, יחזור לאמצע. אין לי אלבום עדיין. עכשיו, אחד העניינים שאני הבנתי לפני שנה, שנתיים, שמאחר ואני אנונימי, אז הדרך להגיע לאנשים זה דרך הפייסבוק, דברים כאלה. עכשיו, אז גיליתי את השידור הישיר, אמרתי בוא נעשה הופעה. עכשיו, מי שלא מכיר אותי או לא עקב אחריי, אני הופיע המון המון שנים. הופעות קטנות כאלה, הופעתי בירושלים, בתל אביב, באמת בעשרות מקומות הופעתי בארץ. מה שקורה השנה זה שעדיין אין לי ממש הרכב להופיע איתו, וגם די התעייפתי קצת מכל ההופעות האלה שאתה נוסע עד לסוף העולם, מקבל 100 שקל חוזר הביתה. מה שנקרא, סחבה כבר לא ילד. עברתי את ה-44, אני מופיע כבר כמעט 30 שנה כשאני חושב על זה. זה לא מעט. הייתי על באמת הרבה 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 במות. וזהו, אז אמרתי יאללה בוא... דווקא השנה הזאת אני גם לא כל כך מופיע, ולא יודע, אני אוהב להופיע, והאפקט שיש להופעה בפייסבוק או מול המצלמה זה אפקט שהוא די דומה למה שקורה בהופעה, וזה די מגניב. אז אמרתי אוקיי, זה אחלה דרך להיחשף וגם להכיר, שקהל יכיר אותי. עכשיו, אחד הדברים שאני הרבה פעמים לא יודע אם לעשות או לא לעשות, זה האם לדבר על התוכן של השירים. יש כאלה שאומרים שהשיר מדבר בשביל עצמו ואתה לא צריך להסביר אותו. ויש כאלה שאומרים, תשמע, תסביר לי את השיר למה אני לא מבין. מפלצת העצבות
זה שיר שאני בהופעות, אני לא חושב ששרתי אותו, אולי פעמיים שרתי אותו בהופעות, ו... והקטע הוא שאני לא שרתי אותו בהופעות, כי הוא כזה אישי, השיר הזה. אישי, אולי אישי, אישי מדי אפילו. אז מה שקורה, זה שלאחרונה התחלתי, חזרתי לשיר אותו, ואז הבנתי למה בעצם חזרתי לשיר אותו ולמה לא שרתי אותו. לא שרתי אותו כי השיר הזה נכתב, אני לא יודע מי שמכיר אותי, לפני הרבה הרבה שנים אמא שלי זיכרונה לברכה נפטרה מסרטן אחרי באמת חודשיים שהיא סבלה וממש לא היה זמן אפילו להיפרד ממנה, שאני חושב שזה אחד הבעיות ואנשים שהולכים לך מהר, אתה לא מספיק להגיד להם שלום, אתה יודע, הכל עובר כזה, הכל עובר חביבי, מה שנקרא. עכשיו, זמן קצר לפני שהיא נפטרה, וואלה, אביחה, זה היה כשעוד עבדנו במוטורולה. אני זוכר שהגעתי הביתה, זה היה נושב היום שישי או משהו כזה, והייתי אצל ההורים שלי, ומה שנקרא, חזרתי לבית שלי, וכשיצאתי מהבית של ההורים שלי, לא יודע, הייתה לי הרגשה של, כמו של מוות באוויר, ש... מישהו הולך למות. הייתה לי הרגשה כזאת. באמת אחרי כמה חודשים אמא שלי נפטרה בקטע די מוזר. היה לה כאב בגב. והלכנו לבדוק מה זה מפה לשם. אחרי איזה חודש של בדיקות הסתבר שיש לה סרטן, גידול. והוא מה שנקרא all over. היא באמת נפטרה זמן קצר מאוד אחרי זה. אז השיר מפלצת העצבות הוא באיזשהו מקום מדבר על התקופה הזאת ש... לפני שהיא נפטרה, או כשהייתי בן 28. אז עכשיו מה שקרה, שפשוט כל השנים האלה זה היה מין איזה סמן כזה, ועכשיו הזמן עבר, ואני לא מרגיש את אותו כאב שהרגשתי בזמן ההוא שכתבתי את השיר, אבל אני מאוד אוהב את השיר הזה. אז כנראה בגלל זה חזרתי לשיר אותו. זהו, זה בעצם הסיפור הקטן מאחורי השיר הזה, שנקרא... מפלצת העצבות חומקת אל תוך הצל, משאירה אותי בוכה ומיילל, של החוסר אונים הזה שמישהו נפטר לך. קטע המוזר הוא שאחרי שנפטרה, אחרי כמה שנים, שזה בעצם היה הפעם ראשונה שמישהו שקרוב לי נפטר, הבנתי שבעצם המוות הוא חלק ממה שיש פה כל הזמן. המוות הוא לא איזה משהו שהוא הפתעה, כאילו זה משהו מוזר, כאילו מה מפתיע בזה שמישהו מת, הרי... אנחנו בסוף כולנו מתים, אבל כשזה קורה למישהו קרוב ממך, כאילו אתה יורד איזשהו מסך של אשליה כזה ש... שבעצם קיים איפשהו, אתה חושב שוואלה, כל החיים אף אחד לא מת לך. זהו, זה שיר זה על זה. בכל אופן, צריך להסתכל קדימה, להמשיך הלאה. אז נראה לי שזה העניין. טוב, הזמנתי פה אלף אנשים עכשיו ל... הזמנתי אלף אנשים עכשיו ל... להופעה הקטנה הזאת פה. אני עכשיו נמצא במקום שאני נמצא פה, זה נקרא... זה אולפנים בבאר שבע. נקרא אולפני קומבו מיוזיק, אני גם עובד פה. יש פה גם כמה ציורים שלי על הקירות. וזהו, זה די מגניב מה שקורה פה. דרך אגב, יש לי אתר... יש לי ערוץ ביוטיוב, שני ערוצים, יש ערוץ אחד של מוזיקה וערוץ אחד של ציור. אני אשמח אם תיכנסו, תירשמו, תעשו סאבסקרייב מה שנקרא, זה יכול להיות ממש ממש מגניב. זהו, רואים את הציור ככה? כאילו אם אני ככה אז אתם רואים רק אותי, אני אומר מה יש כל הזמן להסתכל עליי כל הסיפור הזה, לא? זה די הרבה, כן? לראות כל הזמן את הקרחת שלי. אנשים קרחת, בסוף נשאר להם רק גבות. זה היה שער היחידי שנשאר לך על הראש. רגע. עכשיו, מה הקטע? כל מי שמזמינים אותו, הוא מגיע, יעני? מה הלוז? מה הלוז? עכשיו, הדבר השני שאני רוצה רק להגיד, עוד דבר, זה שיש לי כאילו שתי סוגים של הופעות, או סוגים של מוזיקה שאני מנגן. אחד, זה השירים שלי, שאני אוהב אותם. הרבה פעמים הם
מסבירים מאוד מאוד טוב מה שאני מרגיש. וההופעה השנייה זה הופעה בכלל של שירי בלוז, שנשאר בכלל באנגלית. אני שר כל מיני שירים שרק אלוהים יודע מי כתב אותם. ולפני כמה זמן כתבו אותם ומי כתב אותם ועל מה מדברים, כי זה לא בדיוק בשפה שלי, אבל מה שיפה בבלוז זה ש... אני, לדעתי, כן, בלוז הוא משהו ש... זה לא תמיד הסיפור, כמו שיש תמיד איזשהו רגש מאוד, מאוד טהור בבלוז. כאילו, זה יכול להיות שיר שהוא עכשיו שמח, או שיר שהוא כועס, או שיר שהוא של תקווה, או שיר שהוא של ייאוש. והבלוז הוא כזה, אני חושב שהוא מאוד מאוד החיים. מאוד מאוד החיים. יש גיטריסט אחד, שאני מתבייש כי שכחתי את השם שלו. עד מעט אני זכר. נו, איך קוראים לו? שהוא אמר משהו על הבלוז, הוא ניגן עם מיילס דייוויס גם. גיטריסט שהוא גיטריסט מכונן, והוא מנגן בלוז, בקטע של מנגן פנטטוני, שזה הסולם של הבלוז, שהוא די סולם פשוט, לא משהו מסובך. ושאלו אותו, תגיד, אתה יודע לנגן כל כך הרבה דברים, אז למה אתה מנגן רק בלוז? אז הוא אמר שבבלוז, שאתה מנגן את הבלוז, תמיד היה נשמע לו כאילו זה קול אנושי. קול אנושי. נו, איך קוראים לו? יאו, אני איזה בושות אני עושה לעצמי שאני שכחתי את השם שלו. יאללה. עוד מעט אני אזכר בשם שלו. שר, early in the morning when the sun comes down. זה מה שהוא אמר על הבלוז. ובאמת, ככל שיש את השירים בעברית, שזה שירים, הסיפורים, והלכתי ובאתי וחזרתי, ואז בבלוז יש לך כל כך כביכול מעט דברים, מעט משפטים לספר עליהם, אבל הם כל כך מתומצתים, יש בזה, מה שנקרא, זמן להרגיש. יש משפט ידוע שאומר, שנגן את הבלוז זה קל, אבל להרגיש אותו, פה תמון הקושי. אוי, אז רגע, מה, אני אמשיך עכשיו עם שירים שלי או עם שירי בלוז? לא, אני אמשיך עם שירים שלי. מה קרה? הכרה, למרות שאני מת על בלוז. בערוץ של, של, של היוטיוב, שנקרא ג'ומבה, אז יש שם שירים של, של בלוז שאני מנגן. איך קוראים לו? וואי, שכחתי את השם שלו. פרדיחה. באמת פרדיחה. יש לי אפילו רשימה של שירים עשיתי. אוי. השיר הבא נקרא איך אני אוהב אותך. הוא נכתב במקום מאוד מאוד מיוחד. הוא נכתב במקום שאני קורא לו סדן 14. זה היה הסטודיו שלי בערד, סטודיו לאומנות, כשהמוזיקה הייתה קצת בצד. לא ידעתי שאני בסוף אלך על המוזיקה בכל הכוח. ושם נכתב השיר הזה, הוא נכתב, קוראים לו איך אני אוהב אותך ב... איך אני אוהב אותך, איך אני אוהב, איך נכנס לי לנשמה, איך נכנס לי לתוך הלב, איזה שיר של אהבה זה, איזה שיר געגועי. ואם האהבה הייתה מטבע, אז היו לי אלף מטבעים. איך זה בא לאט לאט, כמו רוח קודש שאימתנית,
איך מזמן היה ידוע הכל מהששת ימי בראשית. איזה שיר התבוננות זה, איזה שיר של התאבות. ואם היינו סרט בקולנוע אז היינו מתנשקים בעדינות. תזכרי את המילים לתמיד, ואל תעשי שטויות. תתרחקי מהפוגע והצער, תשמחי בתוך עולם העולמות. אני עכשיו יוצא ממך, מה שהיה היה. מחר מגיע יום חדש, אהבה או תאווה, ערבה או אדמה. איך ימים כאלה באו, סחפו אותי כמו רוח במדבר. איך ימים כאלה באו, סחפו אותי כמו רוח במדבר. איך ימים כאלה באו, סחפו אותי כמו רוח במדבר. הלבב כל הזמן ירושלים, תהיה ירושלים של זהב. איך אני אוהב אותך, איך אני אוהב, איך נכנס לי לנשמה, איך נכנס לי לתוך הלב. Oh yeah. איזה שיר זה, אה? שם המשפטים שאני בעצמי לא מבין מה רציתי להגיד, אבל זה בינינו. תכלס. באמת, יש שירים שאתה כותב אותם, אתה כאילו יודע מה אתה הולך להגיד, ואז באמת אחרי תקופה אתה אומר, צריך היה אללה, מה רציתי להגיד? ואז אחרי תקופה אתה אומר, יא אללה, זה מה שרציתי להגיד. ואז עוברת תקופה ואתה אומר, יא אללה, זה מה שרציתי להגיד. כנראה, השיר נשאר אותו שיר, כמו איזה נקודה, כמו איזה ציר, וכל החיים אתה מסתובב סביבו, והחיים משתנים, והתקופות משתנות,
בוא, זה שיר שכתבת בצבא. היה זה שיר שכתבתי בצבא, שקוראים לו שכל החיילים ילכו סוף סוף הביתה. ושכחתי ממנו, ולפני איזה, לא יודע, כמה חודשים, פתאום שרתי אותו, אמרתי, יא אללה, איזה, א', אמרתי, איזה חמוד, זה שכתב את השיר הזה. ולא הרגשתי כמו ש... לא הרגשתי כאילו כמו שכתבתי אותו, אבל אמרתי, איזה כיף זה שהרגשתי, כמו שהרגשתי אז, כתבתי את זה, כאילו לדעת את זה. כמו תקליט של אומן שיש לו מה שנקרא תקליט שהוא צעיר, ויש לו תקליט שהוא יותר גדול. לגמרי. זהו, אני כל פעם מזמין. אוי, מן. איזה כיף. כשאני מזמין אנשים, רואים אותי? רגע, בואו נראה. אני לא יודע כמה הזמנתי, אי אפשר להזמין את כולם מבת אחת, אני צריך לעבור אחד אחד. טוב, האמת שזה נותן הרגשה מעניינת כזאת, היא לא אתה באקשן, יש אקשן. אני, הפלאפון, או הפלאפון, הטלוויזיה הפרטית שלי. יש לי, מה שנקרא, יש לי תחנת שידור. תחנת שידור בפלאפון. איזה קטעים. או, יא. יפה. אם אתם רוצים... בוא נה, איזה כיף שאתם כולכם פה, ממש. לפני הרבה הרבה שנים היה לי חלום, והשיר הזה צמח מתוכו. בחלום שחיתי מתחת למים בין כמו עיר ארכיאולוגית ישנה, כאילו הייתה שם עיר והתקופות עברו והיא כוסתה במים, ואז הבנתי שזה כמו משהו מהתת מודע שאומר לי כאילו החיים הקודמים שלי הם אי שמה כבר חלפו עברו, ואני נמצא בתקופה חדשה. והשיר הזה נקרא אני עוזב את העיר הזאת. אני עוזב את העיר הזאת, עוזב אותך לתמיד. איזה ים עצבות מכה בך, לוקח את הסוודר, מפרק את הרובים, שואב מתוך עצמי את כל הכוח, הולך אל תוך האור ההוא מעבר להרים, לוקח לי מקל וקצת צדה, ממשיך להתהלך כמו שבמקומות הידועים, כמו ילד בלידה, כמו ילד בלידה. ואת תמיד זאת את סוף הדרך, ואת עולה בתוך תוכי, עולה עולה, שואל
מתנגנת את הקור אל תוך האור ומבפנים מתמוטטת לה הארץ הישנה מתמוטטת לה הארץ הישנה הזמן חורש את האדמות הנבלות כמה איסורים וכמה אשליה ואין כניסה בתמרורים ייקח עוד זמן עד שרגע לך תבין את האינסוף שבחיים כמה הלוואי על כל הפחד איזה שקט, איזה מתח מסביב מה יהיה קדימה אף פעם לא אדע צריך רק לחכות ולגלות לקלף את הקליפה לקלף את הקליפה לחבר את הימים עם הלילות ייקח עוד זמן עד שרגע לך אבין את האינסוף שבחיים כמה הלוואי את כל הפחד איזה שקט, איזה מתח מסביב עצבות מכה בך לוקח את הסוודר מפרק את הרובים שואב מתוך עצמי את כל הכוח שואב מתוך עצמי את כל הכוח שואב מתוך עצמי כל הכוח. Oh yeah. וואו, בואנה, איזה כמה, איזה כיף. בואנה, ממש מרגיש שיש פה מיליון אנשים. יאו! אילן, מה העניינים? וואו. מה, הייתי מנגן את השיר הזה שם? אני עוזב את העיר הזאת? מה, אתה זוכר את השיר הזה? אתה הכרת אותו כנראה בדיוק כשכתבתי אותו. זאת שהיינו באוניברסיטה. וואו. כמה זמן עבר. האמת שהשירים שכתב, שאמרתי אני אשיר בעברית, הם עכשיו הסתיימו. אז... אולי באמת הגיע הזמן לנגן איזה בלוז קטן, איזה בלוז אקוסטי. היום גיליתי שיר, שיר ששמעתי בהופעה, וגם את השם שלא שכחתי, מה נסגר איתי היום, אני שוכח שמות, בטווח הארוך, בטווח הקצר, ג'ף בק, זהו.
ג'ף בק עשה הופעה יעשו ג'ורג'י. ג'ף בק עשה הופעה ג'ף בק היה גיטריסט, היה גיטריסט בהופעה שעשו לזכרו של לס פול. ונגנה איתו, שר איתו שם הזמרת, אני לא זוכר איך קוראים לה. אבל הם מאוד, מאוד, מאוד בז'אנר שהם שרו. הם שרו שירים משנות ה-50. ויש איזה שיר שנקרא Poor Man. שמעתי היום במקרה, ישבתי, ציירתי, ושמתי איזה פלייליסט של, היה פלייליסט של Howling Wolf ביוטיוב. פתאום אני שומע את השיר הזה, את, קוראים לזה Poor Man. אני עוד לא יודע ממש לשיר ונגן איתו, אבל, אבל אני רוצה, אני רוצה להגיע לשיר הזה מתישהו. זה שיר מדהים, כאילו חיפשתי אותו. אל תעזוב תאר, לא עזוב תאר. הוא עובד עם המתופף שלו? המתופף של מי? אז היום שמעתי את השיר הזה, Poor Man, ששמעתי בהופעה שג'ף בק היה גיטריסט של לזכר של לס פול, והתמוגגתי. למה? כי לא הרבה אתה פוגש שיר שסוציו, מה שנקרא, או סוציו, איך שלא אומרים את זה, שהוא פשוט יושב עליך בול. עכשיו שמעתי את הגרסה שהם יגנו אצל ג'ף בק, והאולינג וולף יש לו עוד גרסת בלוז כזו פשוטה, יש לו שתי גרסאות לשיר הזה. אז אני מקווה שבעתיד אני אשאיר אותו. איך אתה גורר אותי לבלוז עכשיו, איך? שעת לילה מאוחרת, כולם מזמן הלכו לישון, רק שאולר קודר, מרים לדווי טלפון. מחיית תקפוץ אליי הדוויד, נפשי אגם שחור, תביא איתך את הגיטרה באצבעותיך. או Thank you.
המדבר מיד רגוע מתיישב מחבר את המלאכה היטב יודע עוצם עיניי מנגן עשר אצבעות לדוד קצה כל אצבע קרן אור שהוא פורט על המטר הזמן זורם לו שאול, מבפנים קרוע, קרבות בתוך ביתנו אוהב שונא, ומקנה, מכור לחברו כבר מאפל נופל, השד חוזר להשתולל סכין נזרקת באוויר, פתאום יש בין השניים קיר דוד מתחמק משאול אבל שאול לא ותר דוד שוכח וסולח כששאול מתקשר בוא שוב לנגן לי דוד, קח אותי לכוכבים. בוא שוב לנגן לי דוד, קח אותי לכוכבים. בוא שוב לנגן לי דוד, קח אותי לכוכבים. בוא שוב לנגן הלילה, שיר געגועים. שעת לילה מאוחרת כולם מזמן הלכו לישון, הלכו לישון, הלכו לישון, הלכו לישון yeah. וואו, אני מה זה רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם צופים בשידור הזה ממש, באמת ממש, ממש, עונה. אני גולל פה את ה... את כל העניין הזה. איזה זכות. איזה זכות. תודה רבה. לגמרי. מה זה אומר? בואו נסמין פה את כל העולם.
אוה יא, איזה כיף. מה, אני אצא לפרסומות? כן, אני אצא לפרסומות רגע. צריך פרסומות. זה הקטע שאתה לבד, אין לך, אתה צריך את הפרסומות. אצא לפרסומות. פרסומות. פרסומות. ונשוב. אהלן, בוא נשבתי מהפרסומות, שבתי מהפרסומות. שוב, אני מתחיל להבין שפרסומות, איזה גבר, בכיף, בכיף, תודה רבה, בשעת שלום. שמעו, אתה עושה פה, אתה פותח פה מצלמה, אני פוגש אנשים שלא פגשתי, וואלה, 15 שנה, אנשים שלא פגשתי מלא זמן, אנשים שפגשתי בכל מיני תקופות אחרות בחיים, ופתאום הם שומעים כל מיני שירים, איזה מגניב זה, איזה מגניב, לגמרי, לגמרי, לגמרי. צ'או. פתאום אני חושב על זה שאם בתקופה נגיד ש... נגיד, דווקא זה היה, אבל אפשר לנסה להגיד, זה נגיד, יש לאומנים מין קטע כזה שלפעמים הם, לא כל האומנים, או כל מי שמנגן, נוח לו להופיע. זה מין אבסורד כזה, שלפעמים בישנים, ודווקא החשיפה היא לא דבר שכל כך נעים להם. ואני גם איזשהו, היום אני קצת יוצא מזה, אבל פעם זה היה מאוד ככה. שער אנונימי דווקא היה סבבה. להיות ציבורי זה גם, זה עבודה. אז בכל אופן, שאני מנסה להגיד שהעניין הזה של להופיע מול המצלמה, בלי שום קשר לכלום, בלי קהל, בלי נסיעות, זה משאיר אותך די בסביבה הטבעית שלך קרוב, אתה לא צריך להתערבב יותר מדי. וזה די, זה די מגניב שאני חושב על זה. כן, אז המחשבה שחשבתי אחרי זה, זה על אריק איינשטיין לצורך העניין, שהוא לא רצה להופיע, או שהוא התבייש, או שהוא whatever, לא נוח לו. אני אומר, אולי, אם היה לו אייפון כזה לעשות הופעה, זה יכול לסגור לה הרבה הרבה פינות. כן, זה גם משאיר אותך בבית או בסביבה הנוחה שלך. וגם אתה יכול להגיע לאנשים שאוהבים אותך. וזה גם, כאילו... לא כזה סיפור. אלא אם כן, אתה אוהב את ההופעות הגדולות, ואתה אוהב את האנשים, את החיבור איתם. מה שיש גם הרבה אנשים שמאוד אוהבים את זה. כן. אז
זהו, אז אני אחזור עוד פעם על כמה דברים שרציתי להגיד. יש לי ערוץ של יוטיוב שנקרא ג'ומבר, אתם יכולים באנגלית, כן? בכלל, כל המיתוג שלי אני עושה אותו באנגלית, אני רושם J-U-M-B-A-R, J, ג'ומבר, ויש ערוץ שם של שירים וכל מיני דברים שעשיתי ואני עושה עדיין. יש כל מיני איכויות שאני מנסה לשפר עכשיו, ברמת הסאונד, ברמת כל מיני הצוגה. אנחנו עובדים על זה, אנחנו בונים את זה לאט לאט. אתמול כבר התחילו דברים לזוז, אבל עדיין לא צריך לעשות את הסאונד, אז עוד פעם חזרתי רק לגיטרה, לגיטרה מול פלאפון. וזהו, אתם מוזמנים לעקוב אחרי כל מה שאני עושה. אם תצטרפו לערוץ יוטיוב, מה שאני מנסה להגיד, זה שנראה לי שעם הזמן אני ארצה להעביר את הברודקאסטינג ליוטיוב. היוטיוב הוא סוג של, איך אמרתי שבוע שעבר, אמרתי לזה שפייסבוק זה האח הקטן של יוטיוב. אז יוטיוב הוא האח הגדול של פייסבוק. אז שם נראה לי פשוט, גם אפשר להגיע ליותר אנשים, וגם ליותר אנשים שמכיוון שאני גם שר שירים שלי בעברית, וגם שר בלוז, אז בעצם זה שני קהלים. כי לבלוז יש הרבה יותר קהל בחול ובעברית, יודעים, רק מי שמדבר עברית יודע את השירים, אז כל דבר בהתאם. אז אני, מה שנקרא, גם כזה וגם כזה. אז ביוטיוב זה פשוט יכול להגיע ליותר יותר אנשים, למרות שאנגלית היא לא בדיוק שפת האם שלי, מה שנקרא, oh yeah. השיר הבא נקרא מזל מאזניים. תודה רבה יא אח. מתאמץ להיות מזל מאזניים, מנגן את כולם בערבוביה, ואחיך נוסע בתוך האוטו, בתוך האוטו הצהוב, התיק נורא. הימים העצובים שנדבקו בי, השעות הארוכות של המתנה, הייתי פעם ילד וידעתי מאז הרבה הרבה פה השתנה,
מכשף האינדיאני יושב מול מדורה. מכוון כוונותיו הנסתרות, כישוף לבן מתוך האש עולה בי. אומרים היהודי שזרה העבודה הזאת, את לא תמצאי טוב ממני. אני רואה אותך איך את קטנטנה, הימים העצובים שנכבדו בי, מה את מבינה באהבה? את הכתובת על הקיר, הזמן הזה מהיר בכל מחיר, לא קם האיש שיעצור את הזמן. ואמרו לי שתבואי לבקר, אני צובע את הלב, אני צועק הצילו, רושם את המילים על משפצות, קם את השמחה ואת הפחד, מבטר על הצורך לגלות, את לא תמצאי טוב ממני. אני רואה אותך איך את קטנטנה, הימים העצובים שנדבקו בי, מה את מבינה באהבה? פתאום השיר ממשיך קצת מעבר, אני נזכר באח שלי והוא חזק עכשיו חייל, נזכר בכל הזמן שעבר בסוג של זמר, תמיד אתה כזה, תמיד אותו דבר,
כן, גם ראש העיר הוא בן אדם. וגם לא יש תינוקות קבעו את התפילים מחביא ואת הציציות קבעו בפעמיים והוא כבר די לבן לאט לאט שורר המשורר סע לך לאט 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 שורר המשורר סע לך לאט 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 שורר המשורר סע לך לאט עוד מעט הולכת לצבא את עוד מעט הולכת לצבא את עוד מעט הולכת לצבא מזל מוזניים. מזל מוזניים. זה שיר שגם נכתב בסדן 14. לפני הרבה הרבה הרבה, לא הרבה הרבה. לא מעט שנים. הוא כבר, לא אגיד ילד גדול, אבל מה שנקרא, בין איזה 10. בין איזה 10. בואו, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם צופים בהופעה החיה הזאת, בשידור הזה, בשנה הזאת שאני, מה שנקרא, לא יוצא לי להופיע על במות, אבל גם ככה מאוד כיף לי להופיע, מה שנקרא, יש פה איזה אפקט. אולי אני אחזור להופיע, אם יהיה קצת תנאים יותר סבבה להופיע פה בארץ. מה שנקרא, נרוויח בהתאם, בהתאם להשקעה שלנו. להרגיש ששותים לי את הזמן. זה גם חוסך הרבה זמן ההופעה הזאת, שאתה עושה אותה רק ככה. כן. סוג של. שזה השיר שאני הולך לשיר עכשיו.
ואיתו נראה לי אני אסיים את הערב הנפלא הזה, כבר 12 בלילה. מתלבט בין שני שירים, אם לעשות את... שצוק של... פעם באה נעשה את השיר השני. שקודם לו כנראה המלחמה נגמרה. תודה רבה שאתם צופים בשידור. אתה תשב רק כי יתפסו אותך כל הפושעים והקרימינלס and the ties. אף אחד אינו יודע איך זה להיות שחקן שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. כמו באמריקה, חצרות שם בלי גדר, נעבור את התקף הזעם, אחר כך הכל שוב יסתדר. ואל תבכי לי אמא, ואחותי שבורת כנף, איך החיים הופכים אותך לפצוע או נרדף. העיקר להתקדם בתוך הג'ונגל הסבוך, לחתוך עם המצ'טה את הפחד והלכלוך. אז אל תבכה הלילה, אבא אותך יציל, והירח האוסטרלי נראה פחות מבין. לא סומך עלייך, לא סומך על אף אחד, רק את עצמי ידעתי, האחד המיוחד. ואל תבכי נעימה, ואחותי שבורת כנף, איך החיים הופכים אותך לפצוע מורף. כלב והרוח נושמים אותו דבר, שניהם בהיסטריה, שניהם כאחד. רק רציתי לנגן את מה שיש לי בלב, לא לקחתי בחשבון שזה יהיה כל כך כואב. אתה תשב רק אם יתפסו אותך כל הפושעים והקרימינלס and the ties. אף אחד אינו יודע איך זה להיות שחקן שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. או יא, או יא חברים, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם פה. כל הכבוד, כל הכבוד לכם. אני ג'ומבר, אתם מוזמנים גם לפייסבוק שלי וגם לערוץ היוטיוב שלי, ובכלל לעקוב ולהיות בקשר איתי, ובכלל וזהו. אני לא יודע עדיין מתי השידור הבא, אני חושב על משהו מחר בצהריים, עוד לא סגור על זה, אבל אם יהיה אני אעדכן. כן, מה שנקרא לפני זה. אז מה זה זה? הכפתור הזה, רק אני לא יודע מה הוא. פה זה כפתור, לא ברור. או, מה? יש פה כזה. או, זה מה שחיפשתי כל הערב, אני מחפש את זה. מה? אוקיי.
ג'ו זה השם שלי, ג'ומבר. אפשר ממש באנגלית, רושמים את זה ככה. ג'ו ב אוקיי. איזה מדליק. זהו, כל הערב אני מחפש את השטיות האלה. המצב, הכל טוב? או. זהו. אוקיי. איזה כיף זה שכל יום לומדים משהו חדש. עכשיו איך אני יוצא מפה? או. אני חושב שזה זמן טוב לסיים את השידור הזה ככה. מה שנקרא The Rainbow and Sunshine. אז זהו, אתם מוזמנים לעוד הופעות, מוזמנים להגיב, ונראה, אולי יהיה מחר משהו. אז תודה רבה שצפיתם, אני ג'ומבר, הופעה חיה בפייסבוק, מאולפני קומבו מיוזיק, בבאר שבע. להתראות.